הילד בן 13. בר מצווה. אמא. עוד כשהוא נולד, הבנתי שלהיות אמא זה להיות מפיקה. מפיקת אירועים ושלל סיוטים משפחתיים. וכמו בכל אירוע, חג, שמחה או סיוט אחר, עומד לו צלב עם פלאש. כמובן שיש גם את התמונות מהטלפון והסלפי, והתמונות שאבא צילם, והדודה, והסבתא והכלב. פה מתחילה הבעיה. להפיק אלבום תמונות. מה זה? להוריד תוכנה? לא, כאילו אנחנו ב-80s. מה זה? מה? זה לא לי! שנייה. זה לא אלבום שזה... אין אלבום. נכנס ללופ, אה? באלבומי לא צריך להוריד תוכנה. פשוט בוחרים עיצוב, מעלים תמונות, והאלבום בדרך עליכם. אלבומי, פשוט לעשות אלבום.